שלום חברים, לי קוראים ענבר ארוסי וברוכים הבאים לספינוף הראשון של אתגר 100 התינוקות בסימס 4. לאלה מכם שלא מכירים את המושג ספינוף, זה בעצם סדרת בת, שהיא בעצם הבייבי של האתגר הגדול. מה שאני החלטתי לעשות הפעם זה בעקבות העובדה שאחד השאיפות של ענבל בתור אימא זה לראות את הילדים שלה, אחד מהם לפחות מתחתן, החלטתי שטופז תהיה זאת שתמלא לה את המשאלה. אז אם לא ראיתם אתגר 100 התינוקות ואין לכם מושג על מי אני מדברת ומי זאת ענבל ומי זאת טופז, תלחצו על הקישור פה למעלה ותשלימו פערים. אם אתם נהנים מהתוכן שלי, אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ ולחוץ על כפתור הפעמון כדי לדעת מתי עולה סרטון חדש. לכתוב לי בתגובות אם אתם אוהבים את הרעיון של סדרות בת ואם אתם רוצים שאני אעשה את זה עם עוד ילדים. קדימה, בואו נמצא את הנפש התאומה של טופז. זה תואם לי את הבגדים. תראו, זה איירון מן נגד קפטן אמריקה. אני מוחצת על מנג' הוסהולד. יש לי פה את טופזי שלנו, כרגע היא לבד. חשוב מאוד. בגלל שזה לא חלק מהאתגר, מותר לי להשתמש בצ'יטים. הולך להיות כיף. אז מה שעשיתי בגלל שמותר להשתמש בצ'יטים זה שכרגע יש לה 80 אלף סימולנים כדי שהיא לא תצטרך להיות בלחץ ואנחנו לא נצטרך להיות בלחץ ונוכל להשקיע בחלום שלה להיות אופה ולחפש לאהבה באותו הזמן בלי להיות בלחץ הזה. household into lot, יאללה. אז אני אהיה לא מקורית. שים אותה בבית פה. מיטה אחת, שירותים אחד, נראה לי סבבה, נראה חמוד, קוזי, אני אוהבת. קודם כל דבר ראשון, testing cheats true. תודה רבה. עוד דבר שאני רוצה לעשות זה לעשות save as. אני לא רוצה ששום דבר ישתנה לי באתגר, אז אני שומרת אותה כמשחק בנפרד, ואני אקרא לה טופז spin off. save. הנה, עכשיו היא משחק משל עצמה. בוא נראה את הבית, בוא נראה. אוי, אני אוהבת את זה שלג, חלום שלי. טלוויזיה, אוי ובוי, בסדר, אוי ובוי, לי! אוקיי, אני שנייה מסדרת פה את המצב, כי ממש מכוער פה. בוא נשנה בעיקר צבעים, כי זה מזעזע ואני לא מוכנה לקבל את זה. תנור מזעזע, אני יודעת שהוא יעשה לי בעיות, אני יודעת את זה. זה אני אוהבת האמת. אני אוהבת את הבורדו. אתה תואם לו בדיוק. רגע, אני רוצה לשים לה את הקאפקייק פקטורי, כי בדיוק היא תרצה את זה בתור האופה שהיא. כן, אני צריכה לתפנות פה מקום בבית. סלחה. זוז, יש לנו את הקאפקייק פקטורי, ממש פה. במיקום מאוד מכוער, אבל זה מה יש. יש פה של הטייני ליבינג. אני מתה לעשות. אתם יודעים מה? אנחנו נדבר על זה בהזדמנות, יש לי כל מיני רעיונות, תקשיבו. לא מפסיק להיות לי רעיונות. אין מספיק אור בבית הזה שנדבר על זה? אפשר? תודה רבה. כן, זה יופי. יאללה, נלך על הסטייל האנטיקה, אני לא נגד. בוא נשים לה איזה לפטופ. למה הוא לא מוכן להגיע? מה, זה מפריע? זה מפריע? אז אני אזיז את זה. זה לא מאיים עליי. בוא נשים פה איזה משהו נחמד של שולחן. אין פה איזה קלקטיבה? טוב, אז נשים מציץ, נו. אבל זה לא מה שרציתי, בוא נדבר על זה. אני רוצה, אני יודעת מה אני מחפשת. וואי, אולי תביא חיה? אולי נביא חיה? אני יכולה לשים לה טישו ליד המיטה, שתהיה כמוני. עשינו סימלו איתנו. יש לנו קלקטיבה. יש. זה נראה כאילו בן אדם עובד כאן. כן. טוב, סתם נשים משהו חמוד. אני אוהבת להכניס מלא עציצים בבתים שלי, אני לא יודעת מה איתכם. כשאני מעצבת, הבית מפוצץ עציצים. זה משמח אותי מאוד. מגעת, תראו איזה עציץ ענק. אני שמה אותו פה, כן. מיקום 10 מתוך 10. וואו! אוקיי, זה הבית של טופזי שלנו. Watch 4 hours of cooking TV by a cupcake machine. צמנו זה וי. יש. קוק קאפקייקס. קוק. זה בייק גם. בוא נעשה ונילה, אחר כך נעשה מינטי. אנחנו נעזור להשיג את המשאלות שלה. Sell to local bakery. כן, תשיגי את הכסף. אנחנו לא רוצים שהיא תאכל את כל הקאפקייקס האלה, לא ולא. אוי, שלום. Who are you? את זה אי אפשר? טוב. אז call to me, יאללה, שגם היא תאכל. שלא נשמין לבד לפחות. וואי, היא נראית כל כך יפה. איזה סימס יפה. היום שני, 9 בערב. אנחנו רוצים לצאת, אנחנו רוצות לצאת למועדון. Ask to live, אני לא רוצה לעשות send home כי זה מאוד לא מנומס, ואמא גידלה אותה מנומסת. נעשה travel. כל המשפחה שלה פה. תצאי עם אמא! בואו נצא למועדון. יש פה מועדון? הוא שווה משהו? night club, יאללה. אימוש! אני אוהבת איך שהיא נראית. טופס שלנו תהיה לסבית. למה לא בעצם? ענבל צריכה את כל הגברים, כאילו אימא שלה, בשביל התינוקות. אז בצורה אסטרטגית ונכונה, טופז לא תתחילה עם גברים.
טופז, תיקח נשים שלא יכולות לעזור לאמא שלה להביא ילדים. נכון? אני גם חושבת. חוץ מזה, שיש לה שיער ורוד, אני אוהבת. בוא נראה, בוא נפגוש אנשים, נראה מה יקרה. אני אזרום, אתם יודעים מה? בגלל שהמשחק שמור בנפרד מהאתגר, אפשר לזרום. וואי, היא יפה בקטע מוגזם. אני אוהבת את השילוב של הבגדים, זה הכל מהקוסטום קונטנט. אגב, אם עדיין לא ראיתם את המדריך שלי על איך להוריד מודים וקוסטום קונטנט, אז הוא יהיה פה. אוקיי, בוא ניכנס פנימה, בוא נרקוד! בוא נרקוד! אוו, דנס באטל. דומיניק! The one that got away, זה שנשוי. בונה, אני צריכה להוציא את ענבל יותר. יש פה מלא בחורים. סנוב לסן. טופזי סנוב. סנוב סימס love to critique the work of others and prefer the companionship of fellow snobs. לא מפתיע אותי. כן, תרקדי. To be honest, אני די נדלקתי על הגברת עם השיער. איפה היא? הגברת עם השיער הלכה? מכיס. אוף, היא הלכה? אלו, הנה. אנחנו נמצא אותה. תמצאי אותה. יש למטה? אתם סיקרט נוק. כמה סודי וסקסי. היא פשוט הלכה. דרכי. רומנס, אז קיפ סינגול. אנחנו עדיין לא עושים יותר מדי. זה משהו כזה. מה המצב שם? אנחנו גילינו שקנדי רווקה. וואי, קנדי, זה שם של חשפנית. אולי אני צריך להיכנס לקלאב שלה. Ask about career. ראיתי את זה, רגע. She is cheerful. Puzzles learned that Candy is an open mic seeker at Limelight. אוקיי. אז היא בעולם הבידור. אוקיי, זה נראה שיש פה וייב טוב, זה נראה שהן כן מסתדרות. בוא ננסה compliment appearance, ואז pick up line. יש זרימה, יש זרימה. לא, אל תלכי. צ'אט וויד עדן. עדן? עדן אחותי? מה את עושה פה? לכי הביתה, יש לך לימודים. וואי, זה כזה מגניב שהיא פוגשת אותם. או, לא. מתוקות. איפה דומיניק? אני רוצה להיות חלק מהקבוצה שלהם. אני אשיג את דרכי אליבה דרך המנהיג שלהם. פה דומיניק. הוא כבר הלך? היי, אתה למעלה. אלרט. היא רוקדת יפה. תראו את האגן. מה זה הווייסט הזה? איך היא כל כך צרה? פצו. Work for the boss talking about an hour, על מה אתה מדבר? היא עדיין בריסטה? איך זה יוני? Not qualified, למה? מה ה-qualifications, you motherfucker? אוקיי, אני צריכה להשתפר בדנסינג. זהו, זה כל מה שאני צריכה? בסדר, אתם לא מאיימים עליי, אני אשתפר בדנסינג. יאללה, אני צריך אתכם. סתם לא, אני אשתפר, אני אשתפר. בואי תרקדי איתי. תלמדי אותי איך לרקוד. אתם מכירים את זה שאתם שונאים את עצמכם? אין פה איזה dance together, לא? לא משנה, בואו נתחיל איתה בולד פיק-אפ ליין. אוי, זורמת רצח. I like it. הוא זכר באנשים שהיא פגשה מאז שהיא עזבה את הבית. תראו כמה אנשים בבום. ויסנט! הנה, הנה, אתם זוכרים שדיברנו על צ'יטים? צ'יט ניד? Make happy. עכשיו תלכי לעבודה, תהיה מבסוטה. It's off to work. זהו, היא כבר חזרה הביתה. What? תתפטרי מהעבודה הזאת. Quit job. בואי תראי קצת cooking channel, כי זה מה שאת רוצה. לפי ה-aspiration, אני צריכה לצפות בזה 4 שעות. Uninspiringly decorated. הבית לא מספיק מעוצב לה, טוב? אז בוא נשים תמונות, יא בת קצת יין ויין כזה, הנה כל השטויות האלה. הנה. זה כאילו כמו קלפי טעות. זה ממש יפה. בסדר, מה אכפת לי? ליצן. אחד המלחיצים לו. ובואו נשים לה צמחים! כי אנחנו יודעים שאני אוהבת. יאללה, זה חמוד, שמתם לב שאני אוהבת את הווזות הלבנות? לא יודעת למה. אין קשר בין הצמחים, כן? שתהיו בעניין. גם זה חמוד, האמת. אוקיי, זהו. הנה, הבת ז... הנה, decorated enough. תירגעי שם. From being a snob in a normal environment. יאללה. שילד. תתלבשי אז. שכח לו בגדי חורף שטופז שלנו עיצבה. בפרק שבו היא התארחה. אוי, ממש קרה לך. טוב, בסדר, אז אני אביא מזגן. אוף, כמה דרישות. אין לי כאלה בקשות בבית, כאילו, עם מיליון איש. והיא בבית לבד, חושבת, היא רוטשילד. בסדר, נרגעת? טוב, בואי תכיני עוד קאפקיקס. בואי נתפס עוד מעט. Welcome to the neighborhood! Welcome wagon. יש לנו פה עוד בחורה מגניבה. אוי, יפה. Invite neighbors. Fella balloon. Fella balloon. מה היא אומרת שם? בואו נוציא את הקאפקיקס. זה דומיניק? כי אם זה דומיניק, זה הזמן להרש... אני רוצה להיות חלק מהקלאב. זה מרקוס. אופס. היי, אתה האבא של החיות שלי. מה נשמע? טוב להכיר. Glad we got a chance to chat. לא דיברת איתי לרגע, פבלו. הם התנשקו עכשיו? ויסנטה! בטח שאנחנו יכולים לדבר. יופי, תאכלו, תאכלו מהקפקיקס. איזה שהיא מסננת את אבא שלה בינתיים. כן, תחכה רגע.
הכי שמחה לדבר. איזה חמוד הוא שהוא מתקשר? זה מה זה לא מובן מאליו? היי, גם אמא שלך לי אסמס שהיא שמחה שאני התיידדתי עם קנדי. אז אמא בעד. ויסנדה ספרד סום ג'וסי גוסיפ אבאוט נופר. מה יש להם עם הילדים שלי? איפה המגניבה נעלמה? היי, הלכה לי למחשב? בוא נע... זה לא שלך, זה עולה לי כסף. זה חשבון חשמל שלי. יוקי זה unemployed. גם אתה unemployed, קלפטומניק. בואנה, היא תגנוב לי משהו מהבית בדוק. Compliment appearance. אני משאירה את האופציות פתוחות, אולי יהיה לנו פה משולש אהבה. רק אני בודקת. Are you single? אוקיי, גם היא רווקה. הנה הם הולכים. טוב, תחזרי לראות את הקוקינג צ'אנל. היי, זאת הייתה אמא שלי בחוץ. איזה מצחיק זה לי. כשאני זרקת באתגר אני מדברת עליה בתור אני, וכשעכשיו כאילו אני מדברת עליה בתור אמא. Ask to hang out, בואי אמא. אפשר לעשות walkout דרך הטלוויזיה עכשיו? נכון, כי הורדנו את הזה של ה... וואי, תקשיבו, אבל פעם זה היה כאילו באוטומט, בסימס 2 והסימס 3 היה אפשר להתאמן דרך הטלוויזיה תמיד, זה לא היה מה שצריך לקנות בשביל שזה יהיה לך במשחק. בוא נעשה משהו בשלג ביחד. Build snow power with mommy. היי, אחותי גם פה? מה זה היה? לירי פה! זה כאילו הבונדינג שלא היה להם כשהם גרו ביחד בבית. איזה מתוקות. רוצה שתעשו עוד משהו בחוץ. Snowball fight. לאן אתם זורקות? למה אתם ככה? כאילו אתם אפילו לא אחת על השנייה. אופה. הנה, וואי זה כל כך הרבה פחות מלחיץ כשאני רק מטפל בבן אדם אחד וזה בן אדם בוגר. מאוד רגוע. סליפ. טוב נו. עכשיו רק 9 בערב, איזה חננה. רגע. All the lights, all lights. תשמרו על החשמל שלנו. יש לנו רק עולם אחד לחיות בו, תודה רבה. Winterfest! איזה כיף זה קריסמס. הרעיון של קריסמס נורא קוסם לי. אנחנו יכולים לקרוא את זה? סעמק. טוב נו, כשהגיעו עוד אנשים, נוציא את זה. Cook a grand meal, יאללה בסדר, ואז נזמין אנשים. Travel. קנדי או יוקי, מה אתם אומרים? עם מי תתחתן בסוף? בואו ננסה עכשיו את קנדי קודם, כי ראינו אותה קודם והיא שווה. אוקיי, אני רוצה למצוא מקום שבו יהיה אפשר להחליק על הקרח. אני חושבת שעושים את זה בעיר, שאלה היא איפה? אולי טעיתי. תנו לי איזה פארק, נו. אולי במגנוליה בלוסם יהיה. יאללה. בואו ננסה. Give Winterfest gift. Grilled cheese. אני לא אגיד לא למתנה כזאת, to be honest. זאת לירי! היי לירי! היא לא שנה את זה. האם יש פה איפה להחליק על הקרח? היי! מצאתי! Invite a skate. אני לא אזמין את אחותי, אנחנו בדייט. אני לא יודעת אם קנדי מודעת לזה שאנחנו בדייט, אבל אנחנו בדייט. אבל הן נופלות בכמות ממש מהר, שימו לב. זה לא כמוני כשאני נופל, שאני כזה נבהלת על האצבעות שלי וישר לוקח אותן פנימה ו... מה זה ספארקלס? אומייגאד, הפכתי את האווירה עכשיו לסופר כיפית. למה אפשר לעשות משהו ביחד? כי אין להם את הסקיל? כן, אין להם את הסקיל. אולי, טוב, אולי אני אעשה פה מובס, אוקיי? אתם לא מוכנים לזה. Sit together. אנחנו נשב על הספסל ואנחנו נפעיל את קסמנו. Inside joke. Gossip. Heartfelt compliment. היא ממש אוהבת אותי. אני רק אומרת. Flirt. אני ממש מתלהבת מזה, זה כזה חמוד. לא, אל תלכי, רציתי לעשות סנאגל. לא. אוקיי. טוב, אני לא כועסת. נחזור לסנאגל. שוב פעם. נגיע לזה לאט לאט, ואז סנאגל. אפשר לדבר על כמה האווירה הזאת רומנטית בשלג, בגינה. מה, מי נכנס לי לפריים? זוזו מפה. מי? Go away! למה הולך לעשות send home? אוף. Conspiracy theorist. יש כזה קטע? איך היא כזה? לך מפה. יש זרימה. Make a move. זה כאילו first kiss. בוא נראה. ואז היא רוצה עוד פעם ללכת להחליק על הקרח. לא מאשימה אותה, זה כיף. קלאסה. Tease flirtatiously. איזה teaser איתי. לא, לאן היא הולכת? למה חטפתי סטירה? לא, smooth recovery. איפה זה? Oh no! הכל בסדר. ננסה שוב. אוקיי, לא אמרה לי לא. אוקיי. היה פה קטע מסריח. Look deeply into eyes. רומנטי. ליד כל הילדים. אוי, פוצץ, אופס, יש אפולוג'ייז, בואו פשוט נצחק, דיפ קונברסיישן, שייר אינסקיוריטיז, דברים נחמדים שיגרמו לשתינו לשכוח מזה, יש פה עתיד אבל לאט לאט, אולי לא יצא מהארון, אני לא יכולה לכפות את זה עליה מול כולם, יש פה מלא ילדים, זה לא נעים, טוב היא רצתה עוד פעם, invite a skate, נופר, ליאור וקנדי, יאללה. נעשה מזה מסיבה. טוב, קצת נמאס לי. אני רוצה ללכת הביתה. אוי, ממש בקטע של קנדי!
נראה לי קנדי אחת. מה אתם אומרים, כן לנסות את יוקי? תכתבו לי בתגובות אם אתם מעדיפים את קנדי או יוקי. זה ממש מסקרן אותי. לפי מה שתגידו, אני אפעל. למה היא כל כך משועממת כל הזמן, הבת זו... בייק. פרימיקס בראוניס. היא פשוט רוצה להשתפר באפייה, חבר'ה. אני לא מנסה להשמין אותה פה. נעשה אימון חגיגי של קריסמס. אף אחד לא יתבלבל שהיא בהיריון, לא יהיה לנו עוד מקרה כזה. איפה פאדר קריסמס? לא הבנתי. אין לה פיירפלייס, טוב, לא באמת אכפת לי. שמעתי אותו? אוף, חשבתי שזה פאדר קריסמס. צדקתי. פריינדיי, בלי לאף, שר ווינטרפס ספירט, ואז, אסק פור פרזנט, תביא את המתנה. הכנתי לך בראוניז, נו, תאכל, הוא מביא למתנה. מה הבאת לי? אוי, לא הבאת את המתנה, למה? מה קיבלת? There was literally nothing in the present other than sadness and lies. שייד. או, פאדר קריסמס. פאדר ווינטר, סליחה. לא אוהבת אותך. ככה אתה מביא לה? מצביעה שהיא סנובית, זה לא אשמתה. לך מפה קשט. לא מגיע לך שום בראוני. וורק אאוט. סקולפטינג וידאו, כן, יהיה לה את האבס. טוב מאוד, טוב מאוד. בוא נה, אני צריכה מתי שאני נעשה את האימונים האלה בעצמי. וואו, איזה קפיצות, איך היא טובה בפוש-אפס? וואו, שכיבות צמיחה זה לא החלק, זה לא החלק החזק שלי אישית. לא, כל הכבוד, כל הכבוד. אבל זהו, זה די חוזר עצמו, זה נראה לי אימון היט. לך תתקלחי, תהני לך, יש לך בית לבד. הבית כולו שלה, איזה חלום זה לגור לבד. יואו, למה הכל כל כך יקר במדינה הזאת? חייבת להגיד שהבית הזה ממש יפה, אחרי שקצת שיפצרתי אותו. אני לא מבינה למה היא כל כך סנובית לגביו. אז הוא לא הכי יפה בעולם, אבל הוא יפה. הוא יפה, תסתפקי במועט, לאמא שלך יש פחות יבד זו. אוקיי, אני רוצה להגיע ללבל 5 של בייקינג, זה יותר מדי לבקש. אולי כל היום אני פשוט אעשה בייק. בייק, בייק, בייק. שנייה אחת, אני לא יכולה למכור את זה? למה? לבל 5! סיימנו את השלבים הראשונים של השאיפה שלה, משמח מאוד. בטח המקרר שלה מפוצץ אוכל. שתתחיל להביא לאנשים מתנות, אני לא צוחקת. תראו, שנייה, אופן, כל כך הרבה אוכל. שתביא לאמא שלה, יש לה הרבה ילדים רעבים בבית. בוא נזמין את יוקי, אנחנו רוצים להזמין את יוקי? בוא נראה, אולי אם יוקי יזרום יותר, אנחנו... בוא נשפוט לפי הדייט הראשון כמו שעושים בבאצ'לר. באצ'לר? בבאצ'לר. ברווק. הרווקה. אני לא יודעת, אני לא רואה את הסדרות האלה, אבל אני מניחה שזה מה שעושים. Let's try new outfit, מה זה אומר? היא תצא משם בן אדם אחר? What the f***י? לא. אוי, והיא נכנסה בדיוק כשהייתי לבושה ככה. יוקי! Try to calm down, לא, מה קרה יפה? Angry, למה? Apologize. לא הולך לה! למה הן כל כך לא מסתדרות? זה בגלל שהיא כועסת? מה יש לך? תירגעי עכשיו! Discuss angry mood! סליחה. לא תדברי אליי ככה בבית שלי! Try to chat. אוקיי, איך היא תשתיני? עכשיו את מחייכת? Tell a funny story. בואו ננסה לשפר את המצב. למה הן לא מסתדרות? אולי אני פשוט אבקש ממנה ללכת הביתה, אני לא רוצה להרוס את זה. תקשיבו, מצד אחד, הן כן סבבה, מצד שני היא באה מאוד כועסת, אז אני לא יודעת לשפוט את זה. מה אתם חושבים? להמשיך לנסות? לא להמשיך לנסות? להיות עם קנדי וזהו? עכשיו הן מסתדרות. נראה לי ללכת הביתה. טוב. אני לא יודעת, מה אתם חושבים? זהו לפרק הראשון של הסיפור של טופז. אם נהנתם מהסרטון, תלחצו לכפתור הלייק, תכתבו לי בתגובות אם אתם רוצים שאני אמשיך עם הסדרה הזאת ואמשיך עוד עם סדרות כאלה בעתיד. תכתבו לי אם אתם רוצים שאנחנו נהיה עם יוקי או שנהיה עם קנדי. אם אתם נהנים מהתוכן שלי, אתם יותר מוזמנים להירשם לערוץ ולחוץ על כפתור הפעמון כדי לדעת מתי עולה סרטון חדש. אז אם תלחצו על הפעמון, תמיד תקבלו התראה ולא תפספסו אף סרטון. זהו להיום, נתראה שבוע הבא עם פרק חדש באתגר 100 תינוקות בסימס 4. ביי.